הכדור הזה אצל אגדה. ברוינצמה, 5 שניות, לוקח זריקה קשה, וקולע אותה. העיבודים האלה, גם אנחנו, גם המאמנים דיברו עליהם כמפתח לפני המשחק, נעריה לא פותחת לא טוב בפן הזה. וייס עובר שם בקלות את סימפסון, ושם את זה. ווטרס. מכניס את זה לסימפסון, יופי של כדור של דומיניק ווטרס. מהצד השני זהו וייס, שוב עם סימפסון. הפעם זה הולך החוצה, אבל ג'ו מתקן. ידידים באר שבעים שלנו טוענים שזה בכלל פורסינגר עם חולם. וסימפסון טוען שזה לא משנה איך תבטאו את השם של בחור שמולי, אני פשוט אקלע. עם הסיבוב, משאיר את זה לגפני, משחקים שם כדורף. והנה דילייני. אחלה פול דילייני. מוציא את זה בדיוק אותו מהלך מהצד השני. הפעם אגד המחתי. כל שווה מסירה ארוכה ומהירה וסגב מסיים את זה. אל תעזור איתי. לא עוזר איתי. וכהן סבן עם סלווה עבירה. איך תפסת את זה, קפלן? איך תפסת את זה? כי דני פרנקו... מחזיר את זה לכהן סבן, דילייני בא לעזור. רוצה עוד אחת פול דילייני. למה לא? למה לא? 11 נקודות כבר. אגדה עם מסגב ועם קולשוב. עם פורסטינגר. כהן סבן, זריקה קשה שנכנסת. ברוינצמה. חילוף יפה רחוק מהכדור שם עם דומיניק ווטרס. פרסינגר עם סל נאה. 2 נקודות. וייס. מקפיץ שם את גפני, לוקח את השלשה, מחטיא. אלמידה. איזה כדור לגפני. כיף פה. איך זה יכול להיות שאחרי 14 כדורים חוזרים בו עם סלים כאלה יפים של דילייני, חוטפת ליפים בצד השני. שולמן יוציא את הכדור. ווריק, זה נכנס לו, ונעריה ביתרון. 5 שניות להתקפה, אגדה, לוקח את זה, מחטיא, עדיין יש זמן, ויש נקודות, דילייני הכי רני שם. לקורנליוס שעזר למנוע את החדירה של שולמן. 5 שניות, 4 שניות, 3 שניות, סימפסון, סלווה עבירה, דיימון סימפסון. משתגעים על הדבר הזה, וגם על הדבר הזה. ולא השתנה יותר מדי מהמחצית הראשונה. ווייס קולע. ריבאונד תקפה, ריבאונד תקפה, וכך זה מתחיל. אולי שמעו אותם חדר הבשה של באר שבע, מרוב שהיו צעקות. יכול מאוד להיות. סל ועבירה לווטר. אבל זה מה שנעריה צריכה. אז דיברנו על המצב והקשירות הגופנית של ווטר. נעריה עוברת להרכב, לפשוט הרכב שונה. תכף נדבר על זה. מידה בינתיים משאיר את זה לסגב שקולע. גפני. מסגב הולך כל הדרך ונחסם. שאלת מה עושים? זה מה שדני פרנקו שאל את ניב מסגב. מה עושים בהתקפה האחרונה? ווייס עושה מה שהוא יודע. באר שבע נשארת קרובה, זהו מסגב. קצת מועד שם, מצליח לשמור על הכדור. דילייני לא מצליח לעצור אותו, לפחות לא בינתיים. מסגב הולך על זה וקולע! ניב מסגב. לווריק. ווריק מחזיר את זה למסגב. מסגב מאז היום וזה משתלם לו. הנה אגדה, היורו סלאפ הזה, אין לו נקודות, לוקח את הריבאונד וקולע עוד ריבאונד התקפה לבאר שבע. 7 שניות להתקפה. פרסינגר בא לחסום, אגדה רוצה עוד אחת וקולע, קיילב אגדה מוצא את הקצב שלו בדיוק בזמן. גם באר שבע קיבטה שמשהו איכשהו יסתדר. וייס, עובר, עובר יפה מאוד ספנסר וייס ועושה את הנקודות. 2-1. הזריקה הקשה עכשיו היא של אלמידה, גם היא לא נכנסת. לא מסוגל פה. גם הריבאונד הזה של באר שבע, אגדה הולך כל הדרך וקולע. אלמידה מנסה למצוא דרך לייצר משהו, וכל מה שהוא מצליח לייצר זו התקפה. ווטרס מאבד עוד אחד. זה מתחיל לברוח לנעריה. אגדה הולך כל הדרך, משאיר את זה לברוינצמה! וסתכסם שם על ידי סימפסון. גפני... וווטרס משלימים את החמישייה. אלמידה מוציא את זה לדומיניק ווטרס. הולך על השלשה דומיניק ווטרס וקולע! זה עובד לך! זה עובד לך! אורך 39 דקות, כי לא ראינו ממנו כלום! אבל יוצאים, מפסק זמן עם חסימה כפולה. בלי לחשוב, בלי לנסות לכדרר על מיסמאץ', על פרסטינגר. מחטיא אותה והריבאונד של נעריה, אבל אין זמן, אבל אין זמן. הפועל באר שבע עם ניצחון גדול בנעריה, 69-67.